אביר, טוב מאוד, כן, תהיה שריר. יופי, יופי. כן. אני מאמן של מראי ישראל לפחות ארבע. אני בעצמי הייתי אלוף השירים בלונדון. הצגה 3211. בחרנו את המקצוע הזה, ו... שחקן לא רוצה שיהיה לו הצגה שיציג אותה שלוש פעמים. הוא רוצה 3,000 פעמים. אני רוצה לדעת, חסר לך סחורה? לא, לא חסר לסחורה. שום דבר? לא. יש לך שאת כל הפירמות הגדולות? כן, כל הפירמות. 60 שנה, זה לא הולך ברגל. אני חושבת שאני יחידה בארץ שעובדת באותו מקום 60 שנה. בישראל נתברר יש עובדים שלא יוצאים לגמלאות, גם שהם בעשור השמיני לחייהם. במקום לצאת לטיולים ולבלות עם הנכדים, הם בוחרים לפקוד יום-יום את מקום עבודתם. ב-86. זאת אומרת, שחקן ב-86 אין בארץ. אני מודה לך, תודה. כמה שנים אתה עולה ויורד מבמות? 70 שנה. 70 שנה? מגיל 16. לא הפסקתי אף יום אחד. למשל, יש לי הצגה שקוראים לה האנשים הקטנים של צ'כוב בקאמרי. זה כבר הגענו לשנה חמישית. 5 שנים אותו דבר. זה לא מערכונים של צ'כוב, זה סיפורים של צ'כוב. שאני בעצמי איבדתי למחזות קטנים. מי זה צ'כוב בכלל? מי זה צ'כוב? גברת מירי רגב לא יודעת, אבל... הזמנו אותה ואמרנו לה שתבוא ותראה שהשד הוא לא נורא כל כך. אז אנחנו עושים צ'כוב כל כך מוצלח, אז אמרנו, תבואי לראות. אלברט, מוותיקי שחקני ישראל, עלה מבולגריה בשנת 49 כדי להגשים חלום ולשחק בתיאטרון העברי הראשון, הבימה. בנה מלוות את התרבות הישראלית דרך הקולנוע, הטלוויזיה והתיאטרון, לאורך שנותיה של המדינה. גם בימים האלה הוא משתתף בארבע הצגות בעת ובעונה אחת. לי היה איזה מזל מאלוהים, אני לא כל כך מאמין באלוהים, אבל אני 30 שנה שיחקתי עם חנוך לוין. זה דבר גדול לשחקן יכול לקרוא. כשהוא מת, כולנו יצא לנו המוח מהראש. ואני נשארתי, אז אני נשארתי, אני צריך להמשיך. אני עם כל מיני, אני משחק עם כל מיני, אין לי שום אפשרות. עכשיו גם קרה לי עוד איזה צרה פרטית שלי, שאשתי נמצאת באיזה מוסד, ואני צריך לשלם בשביל זה המון כסף. עכשיו שיזמינו אותי, אני אשחק בשדרות רוטשילד. בכל מקום אני אשחק, אין לי מה לדבר. בפני שהמוסד שלה זה עולה לי 18,500 שקל לחודש. ואין לי את הכסף הזה. יש את המשפט המפורסם שלו, אבל... מה? שאתה אוהב תיאטרון חוץ מחזרות והצגות. על זה אני הוספתי כבר. נו, מה? אוהב מאוד תיאטרון חוץ מהצגות, חזרות ומשכורות. לא אוהב את זה. אני לא רואה אותך בשביל מקצוע אחר. כן, זה כבר עבוד, נטע. לא קשור, גם לפני 22 שנה. מדברים על בן אדם של 86. אבל זה גם בן אדם שכל כולו תיאטרון. גם בחיים הוא מדבר בתיאטרליות. זה שהיינו, התחלנו להיות במכון. ככה התחלנו לאמן. מהמכון הישן שהיה בבלוקון. ככה התחלנו. עוד בעיראק, שמשון היה אלוף בהרמת משקולות. עם עלייתו לישראל, הוא הגיע לקיבוץ ואחר כך למעברה בחולון. שם הוא פתח את אחד ממכוני הכושר הראשונים בישראל. איך שבאתי בבלוקונים, עוברים. רואים אותם שאנחנו מתאמנים. אפשר לתאמן? כן. התחילו כל אחד להוציא קצת כסף, ואנחנו לקנות משקלות, לקנות רעים, מראה וכל דבר. וזה המכון. איזה שנה? 51. עד היום. עד היום. ברגע שאני יושב ומתאמן, אני בריא ואני טוב ורענן וברוך השם. אני הייתי
היינו תוקפים, תפוזים, בקיבוץ. אני מעל הסולם למעלה, חותם את התפוזים. היא באה סוף, עם החברה שלה, זרקתי להם אחר שתיים. הם חשבו שאני זורק להם ככה, לא לטובה, אלא תקחו, תאכלו. סתם. היא לקחה את הרגליים וכעסה. עבר חבר אחד, אומר לי, אתה כאן בחולון. ואני ראיתי תקווה, היא עובדת באיזה מסעדה. הלכתי למסעדה, היא באה, אני אומר לה, מה נשמע? עוד לא גמרתי להגיד מה נשמע. איזה, הנה, מסמנת לך. איזה סתירה. מאז אנחנו עוד לא עזה. תקווה האישה הראשונה, שהיא מרימה הראשונה הרמת משקלות. עד היום יש במכון את התמונות. הוא שכנע אותך להרים משקולות? גם בחשק, חשק. בכל חשק. כמעט 70 שנה הם מאמנים ביחד במכון שלהם בחולון. בשנים האחרונות נעשה קשה מאוד להחזיק את העסק. רוב הלקוחות נטשו אותם לטובת מכוני הכושר הגדולים. פתחו ברחוב אילת מכון. המכון הזה לוקח מיכה 100 שקל לחודש. אני ברגע שאתה בא, אני מודד אותך, שוקל אותך. לפי זה כמה אתה צריך לקחת משקולת. דברים האלו לא נותנים בשביל 100 שקל. אנחנו עכשיו... יכול להיות אפילו עוד חודש ימים במכון הוצגו. כן. הקליינטים אמנם לא מגיעים, אבל הבנים והנכדים לא מפסיקים להגיע. תשמע ממנו, ועל הבית תזכו ולהיות ככה. בגיל כזה, אם הייתי יושב בבית, אתה חושב היו באים עכשיו ככה, יושבים על ידי. עד שיהיה להם זמן, עובדים, איפה. ככה הוא בא, רוצה לתאמן, רוצה לראות אותנו, ביחד זה הולך. אבל אמרת לי, בעצם אתה מוציא כסף מהביטוח לאומי כדי לשלם על המקום. נכון, נכון, נכון. וכרגע לא אכפת לו שהוא עושה את זה, רק בגלל שהוא אוהב את המקום. הוא אוהב את זה, איך אפשר? לקחת במה. מה אני עושה בבית? להסתכל על קיר. אז במקום ללכת למעדון הסקינים, פה זה כמו ילדים צעירים. שמשון ואלברט אינם היחידים במדינה שממשיכים לעבוד אחרי גיל הפנסיה. ישראל מובילה במדינות ה-OECD בשיעור העובדים אחרי גיל הפרישה עם למעלה מ-30%. דבורה, בת ה-76, לא מתכוונת להפסיק לעבוד בקרוב. יא, ערוץ. רוץ למחלקה. אני התחלתי ב-1958 בחודש ספטמבר. אנחנו בזמנו שלחנו חבילות לרוסיה בשיתוף עם לשכת בן גוריון. התחלתי כמזכירתו של מייסד הרשת. היום אני יושבת ראש הדירקטוריון של החברה. לא רוצה לצאת לגמלאות, לנסוע בעולם? לא, אין לי מה. למה? עוד פעם לבשל ממולאים ועוד פעם לנקות את הרצפה? זה כבר לא בשבילי. או שלשבת בבתי קפה ולדבר דברי הבל? בשביל מה? לבוא למקום, להיות לבושה, להיות בעניינים, להביע דעה, לעזור. זה כל החיים, זה נותן בשביל מה לחיות. זה נותן באמת דרייב לחיים. ובעלך לא אומר הגיע זמני? לא, בעלי אם הוא רעב, הוא יודע שהוא הולך לארון או ל... והוא אוכל במבה, אין לו ברירה. כל הדברים האלה, גם פעם אשתי יורא, עכשיו אין לי בבית אישה, מה אני יכול לעשות? זה קשה, קשה מאוד. אבל לפני זה, איזה שנה שלמה, זה היה קשה מאוד בבית. קשה, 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 מכיוון שלא זוכרת, פשוט לא הצליחה לזכור שום דבר. אני אומר לה, אני יוצא להצגה, אז כן, אבל איפה אתה יוצא? להצגה. אבל לאן אתה הולך? אני להצגה. מה
יש לי הרבה מאוד חברים שהם באמת עכשיו מצילים אותי כאשר אשתי עדנה בבית, היא במוסד. כמובן שקודם במשך 50 שנה חזרתי הביתה והיה מישהו שמחכה לי שם. עכשיו כבר אף אחד לא מחכה לי, אני לבד כבר, כשאני חוזר בלילות אחרי הצגה. זה באמת קצת קשה לי, אין מה לדבר, אבל אין לי ברירה אחרת. אבל זה שיש לי הצגות זה מציל אותי די הרבה. אז אני יודע, בסדר, עכשיו הלילה אני בבית, אבל בשעה מחר 5 בבוקר אני כבר צריך לנסוע לאיזשהו מקום. יש לי הצגה. אז עד מתי? עד מתי? אני אגיד לכם, המקצוע שלנו מוגבל רק בדבר אחד. טקסטים בעל פה. אם תבואו לראות את החזרה, אני שם יש לי טקסט של 62 עמודים. אם אני לא יכול ללמוד את זה, אני לא יכול להיות שחקן. אם אני אפסיק כבר לדעת בעל פה, אני עוזב את המקצוע. יש כאן מישהו שמביא משקולות יותר משים שם? נראה לי. לא, בכלל לא.